דוקטור קובי ריכטר הוא איש עסקים, יזם ישראלי מצליח ויושב ראש תנועת דרכנו, גם מייסדי חברת אורבוטק, שעשתה לאחרונה אקזיט ענק, טייס קרב בעברו, והוא מצטרף אליי אחריו. שלום קובי. שלום, ערב טוב. תודה רבה שבאת. תשמע, תכף נדבר על דרכנו ועל התנועה, אבל אי אפשר כמו מאוד, אנחנו ישראלים. בוא נעשה רגע חשבון קטן על זה. תשמע, אתה, זה אקזיט שלישי גדול, נכון? או שלא ספרתי טוב? הגדולים. א', אני לא רואה את זה כאקזיט. האקזיט של אורבוטק היה ביום שהיא יצאה פאבליק כחברה מאוחדת בין אורבוט ואופטרוטק. כן, אבל זה... היה איזה רגע אחד שהיה במניות שלה צנחו ב-2008 וכמעט דיברו עליה כאל סיכון, ועכשיו היא נמכרה ב-3.4 מיליארד, וזה מצטרף לאקזיט הראשון של 30 מיליון שעשיתם על מכשור רפואי, ואחר כך על הסטנטים. מאות מיליוני ידי, ופה מדברים על 180 מיליון דולר, שאתה ורעייתך יהודית, זה הרבה כסף. הפסקת לדבר על אורבוטק, והתחלת לדבר עליי. אני לא סופר את הכסף, כמו שאתה רואה, אני איש... טוב, זה לא חוכמה. אני איש פשוט עם חשבון בנק ראוי. וכשאנשים מסתכלים עליך... מה שחשוב לי... אומרים, גם... איך עושים את זה? יש לך נוסחה? אין לי נוסחה. יש לי דרך לנתח את המרכיבים של ההצלחה, שהגדול בהם הוא צירוף מקרים, או אם רוצים לקרוא לזה מזל. 95-99% מהסטארט-אפים נכשלים. גם כשאני ניתחתי בדיעבד את ההצלחה שלנו באורבוטק, אם היינו מתחילים ועושים בדיוק אותו הדבר, שנה יותר מאוחר או שנה יותר מוקדם, בהחלט יכול להיות שהחברה לא הייתה ממריאה, אז צריך לעשות את הדברים הנכונים. צריך לעשות מערכות, ואורבוטק עושה מערכות שאין שום מתחרה קרוב לה בעולם, אין שום מכשיר מהטלפונים שלך ועד המסכים של הטלוויזיה שמסתכלים בנו, שאפשר לייצר אותם בלי המערכות של אורבוטק בקו. אבל צריך גם מזל. עכשיו, יחד עם זה, יש משהו בתרבות שלנו, שהוא שילוב של המסורת היהודית ארוכת השנים, של לימוד. ההורים שלי... אתה תביא עכשיו את דף התלמוד וזה, זה כאילו... לא, לא, אני הולך לעובדה שהדור של אבותינו אמר לנו, חבר'ה, מה שיש לכם בראש זה הדבר היחידי שאי אפשר לקחת מכם. אם זה אלה שהיו בשואה, וגורשו מהכל, חוץ מה שהיה בראש. אם זה ההורים שלי שלחמו במלחמת השחרור, שבה לא היה ברור שמנצחים, אבל את מה שיש בראש אתה לוקח איתך, או למקום החדש, או חס וחלילה נעלם איתך. ואל זה אני מצרף את האופי הישראלי, שיש בו משהו מן השחצנות, שיש בו משהו מהביטחון העצמי המופרז, שנדרש בשביל להיות יזם, ולבוז לסיכויים הקטנים להצליח, בהרבה התחלות יצרו גם הרבה הצלחות. באמריקאית קוראים לזה חוצפה. תשמע, כן, נכון. אז בוא נסכם שאתה איש עשיר. אז דווקא רוצה שתתייחס לך רגע לכלכלה, כי אתמול ישב כאן אבי שמחון, היועץ הכלכלי של ראש הממשלה, שהוא ראש המועצה הלאומית לכלכלה, ואמר נתניהו בעשר שנותיו כראש הממשלה, צמצם את אי השוויון ועזר יותר לעניים אשר לעשירים. זה נכון? אני חושב שזה לא נכון. אני חושב ראשית שהקרדיט שלוקח לעצמו נתניהו על הצלחות הכלכליות שהן בעיקר הייטק בשנים האחרונות, ההייטק במדינה הזאת התפתח למרות נתניהו, לא בעזרת נתניהו, וזה טרמפ לא יותר. אני חושב שהכלכלה בשנים האחרונות דווקא הגדילה את הפערים. אני חושב אני אקרא לזה קפיטליזם חזירי, שבו אפשרנו לכסף ציבורי ללכת אל אנשים בודדים שלקחו את הכסף, הקימו אימפריה, שיתפו את הציבור שהכסף שלו בסיכונים, מבלי לשתף אותו בסיכויים. אתה מתכוון לנוחי דנקנר שהיום... אני מתכוון לשורה של אנשים... פישמן? שורה של אנשים, שכשהחובות שלהם מצטברים, הם חוזרים אלינו דרך הבנקים וכולי, אבל הצלחותיהם לא מתחלקות איתנו. כשיש הצלחה
בחברה אחת, וכישלון בשנייה, מפרידים אותם, ואת הכישלון משאירים בדומיין הציבורי, ואת ההצלחה משאירים בפרטית. אני עושה את זה. ראשית, אני לא השתמשתי באגורה אחת של מישהו אחר משלי, רק בכסף שלי. אין לי חברות ציבוריות. החברות שלי הן פרטיות. אני לא משתתף עם אחרים ולא מגייס כסף בבורסה. אני מסכן את הכסף שלי. לשמחתי, אני מקבל החזר, ואם אני לא אקבל החזר, ההפסד הוא שלי. אוקיי, תקשיבי. הרבה אנשים מסתכלים, אומרים, אוקיי, עכשיו הוא נדבר על דרכנו. ואני שואל אותך דווקא, אני אחבר את זה לעניין הכלכלי. העובדה שאתה איש עשיר, עם הרבה מאוד כסף, זה נותן לך את הזכות להגיד מהי דרכה של המדינה? להגיד מהי דרכה של המדינה, בעיניי, הוא חובה ולא זכות. אוקיי. אני, לאורך חיי, השתתפתי בדברים שטבעו את הצלחתה של המדינה הזאת. אם זה הקיבוץ ב-20 שנה הראשונות של חיי, אם זה חיל אוויר הישראלי ב-20 שנה הבאות, ואם זה ההייטק בצורותיו השונות, גם הממוחשב וגם הרפואי ב-25 שנה האחרונות. כיום יש לי נכדים שעוד רגע הולכים לצבא, יש לי נכדים שגדלים לתוך ישראל, שאני מרגיש חובה לדאוג עבורם שישראל שלהם תהיה מספקת, אתגרית ומספקת, כמו שישראל שלי הייתה. אז אתה אומר להם, נכדים יקרים, סבא שלכם הוא שמאלני גאה? אני לא שמאלני, אני לא מקבל את הגדרת מפת הזהויות של שמאל וימין. אבל כשאתה מדבר על שתי מדינות לשני עמים, זה לא שמאלני? לא. אני חושב ששתי מדינות לשני עמים הוא מרכז. אני חושב ששתי מדינות לשני עמים עדיין זוכה לתמיכה של מרבית המצביעים במדינת ישראל. זה שחלק מהם חשבו שביבי תומך בשתי מדינות גם, והצביעו לליכוד ב-2015. מאות אלפים מהם מאוכזבים מזה. זה שחלקם, למרות שהם יודעים שביבי לא יביא את זה, לא מצאו מנהיג במפלגה אחרת שהם יכולים לסמוך עליו, שיחתור לשתי מדינות, אבל מבלי להקריב את הביטחון של המדינה, הוא אתגר בשבילי. אז למה אתם לעזור לבנות הנהגה כזאת, אז למה אתה רק תנועה? למה אתה לא נכנס לפוליטיקה? אגב, רוב אנשי העסקים מאוד מסתייגים מלהזדהות פוליטית או להציג את דרכם. אתה לא חושש מזה? ואם אתה לא חושש, למה אתה לא נכנס פנימה לתוך המערכה? א', אני לא חושש מזה, לא חששתי בחיי משום דבר שנכנסתי אליו. לא בצבא, לא בעסקים, ולא עכשיו, כשאני נכנס לפוליטיקה, עדיין לא למפלגה. אז אתה נכנס לפוליטיקה. התנועה היא תנועה פוליטית. Okay. היא לא מפלגתית, אבל היא פוליטית. יש לה אג'נדה. יש דבר כזה, תנועה פוליטית לא מפלגתית? כן. או שהיא תנועה פוליטית שמחפשת מישהו, איזה טרמפיסט, שאגיד, אוקיי, תומכים בך. לא. זה יאיר לפיד, אבי גבאי, או מישהו מהצד לא. שאומר שתי מדינות. לא, היא תנועה פוליטית שאינה מציבה נבחרת של מנהיגים בשלב זה, אלא מציגה אג'נדה. והכמות המאוד גדולה של תומכים, יש לנו 270 אלף אנשים בדייטאבייס. שדרך אגב, שליש מהם הצביעו למפלגות ימניות, ועדיין תומכים באג'נדה המאוד מצומצמת. יש לה 4 נקודות. מדינה יהודית ודמוקרטית, בהתאם למגילת העצמאות. 2, חתירה להסדר מדיני שיביא למדינה ישראלית עם רוב יהודי. הדבר הזה אומר היפרדות, אומר שתי מדינות, ו... סולידריות כלכלית ואזרחית ומניעה של הסתה ואלימות. זה הכל. אל האג'נדה הזאת, כל מפלגה, כל אדם שמצרף עלינו, אני לא אומר לו לאיזה מפלגה, אני אומר לו, תצביע למפלגה שאתה חושב שמקיים את האג'נדה הזאת שאתה מאמין בה. וזה נסיים. תודה רבה לך על הדברים, יושב ראש דרכנו ואיש אורבוטק. תודה רבה לך שהגעת. תודה לך.